ישראל, אני אוהב אתכם, אני אראה לכם עכשיו את כל הפירות שכרגע יש לי בעצים. הנה לימונים ננסיים. הנה תפוזים. הנה עוד לימונים פה בעץ הזה. ופה זה הפומלה הראשונה, לא, הראשונה השנה. הנה עוד לימונים, והנה תפוזים. סוף סוף הלימונים הראשונים יצאו מהעץ הזה שהיה כולו נבול, והחייתי אותו. תראו איזה גודל, וואו, נפלא. שתהיה שנה טובה, שנה מבורכת, בהרבה פירות מכל הסוגים, מכל המינים, פירות מהנשמה, פירות בעבודה, פירות בזוגיות, פירות בכל הפירות. שיהיה רק כיף. ופינצ'י ימשיך ליהנות, ואני ימשיך למחזר. כאן יש שלוש השקיות, הקרטונים, ניירות, הפלסטיקים, ובקבוקים ופחיות. שנה טובה, שנת מחזור.